תודה רבה דוקטור מיסקין, תודה לפרופסור הלוי על הפתיחה יפה ונעימה. ובהזדמנות גם קודם כל להגיד תודה לכם, לכל מי שבא לפה. אני חושב שמה שפרופסור הלוי אמר, שיש שיפור באיכות הבריאות הלב בארץ וירידה בתמותה, זה בזכותכם, בזכות שאתם מתעניינים ברפואת הלב וחושבים איך להגן על הבריאות שלכם ומודעים לזה. אני חושב שזה כמובן הצעד הראשון, ואנחנו נדבר היום הרבה לא רק על הטיפול, אבל גם על מניעה, כי זה בעצם הטיפול הראשוני והחשוב ביותר. אני רוצה להגיד תודה, שמעתם שאשתי ענת פה, שבזכותה אני פה עומד היום ביחד איתכם. וורד, אחת משלוש הבנות שלי שהתחילה ללמוד רפואה השבוע, ומקווה שתמשיך את הדרך הזאת, היא לא חייבת להיות בקרדיולוגיה. ותודה לכל צוות המחלקה, שבאמת אנחנו זכיתי לפני מספר חודשים להצטרף למשפחה של המשפחה הקרדיולוגית פה בשערי צדק, וזאת חוויה מדהימה שרק מתעצמת מדי יום. אני רוצה לספר לכם בכמה מילים לפני שנתחיל במצגות השונות, קצת על המערך הקרדיולוגי, אותו אליו זכיתי להצטרף ולהיות יותר ויותר מעורב במה שנעשה בו בשנה האחרונה. יש כמה עקרונות שאני חושב שהם לי אישית מאוד חשובים, וגיליתי לשמחתי הרבה שהם בעצם משותפים לכל הצוות שלנו, לצוות הרופאים, לצוות האחיות, לצוות העבודה הסוציאלית, הפיזיולוגים שעובדים איתנו, הטכנאים, המזכירות, הכתבניות, בעצם כל מי שעובד בצוות המחלקה, אנחנו צוות אחד. לא, זה לא רק הרופאים שמטפלים בחולים, ויש לנו הרבה מחויבויות. אנחנו מחויבים קודם כל למטופל ולמשפחה שלו, אנחנו רואים את המשפחה כחלק מהטופל. אנחנו מצווים להציל חיים כאשר הם עומדים לפנינו, להאריך את תוחלת החיים, לשפר את איכות החיים. אנחנו מחנכים לבריאות, המניעה של מחלות דם וכלי ללמד את האנשים איך לטפל בעצמם ולמנוע אירועים נוספים, ואם עוד יותר טוב, איך למנוע את האירוע הראשון שלא יקרה בכלל. חשוב מאוד להבחן מוקדם, ואני מציע לכם להישאר עד הסוף. אני אדבר בסיום המצגות קצת על מרפאת האבחון המוקדם שאנחנו מקימים כדי לעזור לאנשים כמוכם שאין להם מחלות לב, כדי שגם לא יהיו מחלות לב, ולדעת להעריך את זה באופן אישי. למנוע אשפוזים חוזרים. פעם אחת בית החולים זה מספיק. אנחנו צריכים לצמצם שאנשים לא יצטרכו לחזור, שאפשר יהיה לטפל בהם גם במרפאות שלנו פה. אנחנו מאוד פעילים, קרדיולוגי זה מקצוע טכנולוגי, ואנחנו משתדלים, ואני מאמין שאנחנו גם נמצאים בקדמת הבמה מבחינת החדשנות הטכנולוגית, מנגיגות רפואית, כמובן מצוינות מצווה עלינו להיות בכל אחד מהדברים שדיברתי, וכמובן חינוך דור העתיד בקרדיולוגיה ומחקר ואקדמיה, שהם שמובילים אותנו קדימה לשפר את היכולת שלנו לטפל בחולים. המערך הקרדיולוגי הוא מערך מאוד מורכב, ואני ציינתי פה את היחידות העיקריות של המערך. יש לנו טיפול נמרץ בין 6 מיטות עם מחלקת אשפוז ב-44 מיטות, יחד 50 מיטות אשפוז. זאת מחלקת האשפוז הקרדיולוגית הגדולה ביותר בארץ. במקומות אחרים בארץ יש יחידות טיפול נמרץ, ורוב החולים מתאשפזים במחלקות הפנימיות ומחכים לקרדיולוג במשך יום או יומיים. אצלנו הקרדיולוג מחכה לחולה. החולים מגיעים ישירות למחלקה הקרדיולוגית, וישירות אנחנו נטפל בהם. יש לנו מחלקת צנתורים מאוד פעילה, מחלקת אלקטרופיזיולוגיה, קוצבים והפרעות קצב. פתחנו בחודשים האחרונים יחידה לאי ספיקת לב, וכל הדברים האלה נשמעים מאוד אינטנסיביים וטיפול נמרץ, אבל יש לנו גם את מכון הלב של הקרדיולוגיה הבלתי פולשנית, שעושים בדיקות אקו, מבחני מאמץ, אולטר. אנחנו ציינו כבר את המכון לשיקום ומניעת מחלות הלב, מחלות לב מולדות, דימות הלב, מרפאות לב, מרפאות אבחון מורדם, יש לנו מרפאה מיוחדת ליתר לחץ דם לאנשים שמתקשים לטפל בלחץ הדם שלהם. לחץ דם ריאתי, מחלה לא נפוצה אבל קשה ביותר, כמובן קרדיולוגיית ילדים, ויחידה מאוד פעילה שהולכת וגדלה של מחקר של מחלות לב וכלי הדם. בקדמת הטכנולוגיה אמרתי, אז רק לפני חודש, זכינו למנות לאחד מ-20 המרכזים בכל העולם שנבחרו לשדר
צנתור בשידור ישיר בכנס שהוא חינוכי, בכנס שמלמד מצנתרים מכל העולם, 12,000 איש באים בארצות הברית, באים מכל העולם כדי ללמוד איך לצנתר, איך לעשות דברים נכון, ולראות מה הקדמה הטכנולוגית. ישראל מאוד פעילה בנושא של הקדמה הטכנולוגית. כולם שמעו על הסטארט-אפים המרובים שיש בישראל, הרבה מאוד הם בתחום הרפואי, הרבה מאוד הם בתחום של מחלות הלב וכלי הדם, ופה אתם רואים את דוקטור אלמגור משדר בשידור חי פעולה של סטנט ראשוני שהומצא בארץ, ובעצם פעם ראשונה בארצות הברית שראו והיו מודעים לקיום שלו. אני רוצה להזמין אתכם לאיזשהו סיור וירטואלי קצר במסדרונות המחלקה. כשמגיעים למחלקה, המחלקה שלנו נמצאת בקומה 10, יוצאים מהמעלית ומגיעים לאזור של אזור המתנה שבו החולים ובני המשפחות, כאשר הם ממתינים לבדיקות מסוימות או לאשפוז או בשחרור, יכולים לשבת בניחותה, לצפות בטלוויזיה, לשתות משקה קר או חם, ובעצם זה מהווה את המרכז של כל קומה עשירית שמכילה גם את מחלקת הלב וגם מחלקת ניתוחי לב. אם הולכים ופונים ימינה, עוברים במסדרון מעבר למשרדים, מגיעים למחלקת האשפוז. כמו שאמרתי, מחלקת האשפוז הרגילה שלנו היא מחלקה גדולה ביותר, 44 מיטות. יש לנו גם חדר המתנה מרווח למשפחות שאפשר לשבת, לשתות, לדבר בטלפון בלי להפריע לחולים האחרים, לצפות בטלוויזיה. וכמו שאתם רואים, יש פה מחלקת אשפוז. ושוב אני רוצה להודות בעצם לצוות האחים והאחיות שעושים עבודת קודש בטיפול בחולים. מעבר לצד השני של המסדרון, פותחים את הדלת ומגיעים ליחידת טיפול נמרץ שנבנתה בצורה פנטסטית. כבר לפני 20 שנה, באמת במחשבה קדימה, היא מאוד מרווחת, מאוד נוחה, לא רק מבחינת הנוחות הפיזית, מבחינת הנוחות והיעילות בטיפול בחולים. יש לנו אפשרות לנטר כל חולה מבחינה פולשנית ולא פולשנית. החדרים מאוד מרווחים, מאפשרים לעשות כל פעולה שיש צורך לעשות, לטפל בחולה, ורואים פה את דוקטור בלקין, מנהל יחידת הטיפול נמרץ, ומיד משם אפשר לבוא לדלת הבאה, לתוך יחידת הצנתורים. יש לנו שלושה חדרי צנתורים חדישים, אחד מהם הוא חדר אלקטרופיזיולוגיה, פה אתם רואים צילום של גם יחידת השהייה, וכאשר נדרשים להיכנס לחדר הצנתור, אפשר לראות שזאת חדר סטרילי, נקי ביותר, יש לנו, אפשר לעקוב מבחוץ ולראות מה שקורה, אתם רואים פה דוגמה של מיפוי אלקטרופיזיולוגי של אבלציה, של צריבה וטיפול דפיניטיבי בהפרעות הקצב, אתם רואים פה את דוקטור מדינה ואת דוקטור רבאחה, שתכף תשמעו גם את דוקטור רבאחה. ואם חזרנו לנקודת המתנה, לאיפה שפנינו, כמו שאמרתי, יש לנו גם יחידה, מה שנקרא אמבולטורית, שאנשים יכולים לבוא, לעבור את בדיקות אלקטרוקרדיוגרפיה, אקוקרדיוגרפיה, יש לנו ארבעה מכשירים משוכללים שבעצם נמצאים, מאפשרים לעשות כל בדיקה שבה יש לנו בו צורך. ואחד הדברים שאנחנו מאוד גאים בו, אני באופן אישי אפילו כמצנתר, זה יחידת השיקום, כמה חשובה המניעה הראשונית והמשנית. אנשים באים פעמיים בשבוע לעשות פעילות גופנית מודרכת בהשגחה של רופא, אחות ופיזיולוג, ובעצם בונים אורח חיים חדש ובריא כדי להימנע מבעיות של מחלות לב. אנחנו, יש לנו צוות גדול של רופאים שחלקם תכירו הבוקר, חלקם בהזדמנויות אחרות, ואני מקווה את כולם מחוץ לבית החולים, אבל אם תזקקו, כולם נמצאים פה לשירותכם. ושוב, תודה לכל צוות המחלקה שבאמת עובד יום וליל, ערב, בוקר, לילה, כדי לטפל בכולם. תודה.